פרק י"ז. ויאספו פלישתים את מחניהם למלחמה, ויאספו סוחו אשר ליהודה, ויחנו בין סוחו ובין עזקה באפס דמים. ושאול ואיש ישראל נאספו, ויחנו בעמק האלה, ויערכו מלחמה לקראת פלישתים. ופלישתים עומדים אל ההר מזה, וישראל עומדים אל ההר מזה, והגיא ביניהם. ויצא איש הביניים ממחנות פלישתים, גוליית שמו מגת, גובהו שש אמות וזרת, וכובע נחושת על ראשו, ושריון קשקשים הוא לבוש, ומשקל השריון 5,000 שקלים נחושת, ומצחת נחושת על רגליו, וחידון נחושת בין כתפיו, וחץ חניתו כמנור אורגים, ולהבת חניתו 600 שקלים ברזל, ונושא הצינה הולך לפניו. ויעמוד ויקרא אל מערכות ישראל, ויאמר להם, למה תצאו לערוך מלחמה? הלא אנוכי הפלישתי, ואתם עבדים לשאול, ברו לכם איש וירד אלי. אם יוכל להילחם איתי והיכני, והיינו לכם לעבדים, ואם אני אוכל לו והכתיב, והייתם לנו לעבדים, ועבדתם אותנו. ויאמר הפלישתי, אני חרפתי את מערכות ישראל היום הזה, תנו לי איש ונלחמה יחד. וישמע שאול וכל ישראל את דברי הפלישתי האלה, ויחתו ויראו מאוד. ודוד בן איש אפרתי הזה מבית לחם יהודה, ושמו ישי ולא שמונה בנים, והאיש בימי שאול זקן בא ואנשים. וילכו שלושת בני ישי הגדולים, הלכו אחרי שאול למלחמה, ושם שלושת בניו אשר הלכו במלחמה, אליאב הבכור, ומשנהו אבינדב, והשלישי שמע. ודוד הוא הקטן, ושלושה הגדולים הלכו אחרי שאול. ודוד הולך ושב מעל שאול לרעות את צאן אביו בית לחם. ויגש הפלישתי השכם והערב, ויתייצב 40 יום. ויאמר ישי לדוד בנו, קח נא לאחיך אפת הכלי הזה, ועשרה לחם הזה, והרץ המחנה לאחיך. ואת 10 חריצי החלב האלה תביא לשר האלף, ואת אחיך תפקוד לשלום, ואת ערובתם תיקח. ושאול והמה וכל איש ישראל בעמק האלה נלחמים עם פלישתים. וישכם דוד בבוקר, ויטוש את הצאן על שומר, ויישא וילך כאשר ציווהו ישי, ויבוא המעגלה והחיל היוצא אל המערכה, והרעו במלחמה. ותערוך ישראל ופלישתים מערכה לקראת מערכה. וייטוש דוד את הכלים מעליו, על יד שומר הכלים, וירוץ המערכה, ויבוא וישאל לאחיו לשלום. והוא מדבר עמם, והנה איש הביניים עולה גוליית הפלישתי שמו מגת ממערכות פלישתים, וידבר כדברים האלה וישמע דוד. וכל איש ישראל בראותם את האיש, וינוסו מפניו ויראו מאוד. ויאמר איש ישראל, הראיתם האיש העולה הזה? כי לחרף את ישראל עולה,
והיה האיש אשר יכנו, יעשרנו המלך עושר גדול, ואת ביתו ייתן לו, ואת בית אביו יעשה חופשי בישראל. ויאמר דוד אל האנשים העומדים עמו לאמור, מה יעשה לאיש אשר יכה את הפלשתי הלז, והסיר חרפה מעל ישראל? כי מי הפלשתי הערל הזה, כי חרף מערכות אלוהים חיים? ויאמר לו העם, כדבר הזה לאמור, כה יעשה לאיש אשר יכנו. וישמע אליהו אחיו הגדול בדברו אל האנשים, וייחר אף אליהו בדוד, ויאמר, למה זה ירדת, ועל מי נטשת מעט הצאן ההנה במדבר? אני ידעתי את זדונך ואת רוע לבביך, כי למען ראות המלחמה ירדת. ויאמר דוד, מה עשיתי עתה? הלא דבר הוא. ויסוב מאצלו אל מול אחר, ויאמר כדבר הזה, וישיבוהו העם דבר כדבר הראשון. וישמעו הדברים אשר דיבר דוד, ויגידו לפני שאול, ויקחהו. ויאמר דוד אל שאול, אל יפול לב אדם עליו, עבדך ילך, ונלחם עם הפלשתי הזה. ויאמר שאול אל דוד, לא תוכל ללכת אל הפלשתי הזה להילחם עמו, כי נער אתה, והוא איש מלחמה מנעוריו. ויאמר דוד אל שאול, רועה היה עבדך לאביו בצון, ובא הארי ואת הדוב, ונשא שא מהעדר. ויצאתי אחריו, והכיתיו, והצלתי מפיו, ויקום עלי, והחזקתי בזקנו, והכיתיו, והמיתיו. גם את הארי, גם הדוב, היכה עבדך, והיה הפלשתי הערל הזה כאחד מהם, כי חרף מערכות אלוהים חיים. ויאמר דוד, אדוני אשר הצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלשתי הזה. ויאמר שאול אל דוד, לך ואדוני יהיה עמך. וילבש שאול את דוד מדב, ונתן כובע נחושת על ראשו, וילבש אותו שריון. ויחגור דוד את חרבו מעל למדב, ויואל ללכת כי לא ניסה. ויאמר דוד אל שאול, לא אוכל ללכת באלה כי לא ניסיתי. ויסירם דוד מעליו. ויקח מקלו בידו, ויבחר לו 5 חלוקי אבנים מן הנחל, ויישם אותם בכלי הרועים אשר לו, ובילקוט, וקלעו בידו, ויגש אל הפלשתי. וילך הפלשתי הולך וקרב אל דוד, והאיש נושא הצינה לפניו. ויבט הפלשתי, ויראה את דוד, ויבזהו, כי היה נער, ואדמוני עם יפה מראה. ויאמר הפלשתי אל דוד, החלב אנוכי, כי אתה בא אלי במקלות? ויקלל הפלשתי את דוד באלוהיו. ויאמר הפלשתי אל דוד, לך אלי, ואתנה את בשרך לעוף השמיים ולבהמת השדה. ויאמר דוד אל הפלשתי, אתה בא אלי בחרב ובחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם אדוני צבאות, אלוהי מערכות ישראל אשר חרפת. היום הזה יסגרך אדוני בידי, והכיתיך, והסיר אותי את ראשך מעליך, ונתתי
פגר מחנה פלשתים היום הזה לעוף השמים ולחיית הארץ, וידעו כל הארץ כי יש אלוהים לישראל. וידעו כל הקהל הזה כי לא בחרב ובחנית יהושיע אדוני, כי לאדוני המלחמה ונתן אתכם בידינו. והיה כי קם הפלשתי וילך ויקרב לקראת דוד, וימהר דוד וירוץ המערכה לקראת הפלשתי. וישלח דוד את ידו אל הכלי, ויקח משם אבן, ויקלע, ויח את הפלשתי אל מצחו, ותטבע האבן במצחו, ויפול על פניו ארצה. ויחזק דוד מן הפלשתי בקלע ובאבן, ויח את הפלשתי וימיתהו, וחרב אין ביד דוד. וירוץ דוד ויעמוד אל הפלשתי, ויקח את חרבו, וישלפה מתערה, וימוטטהו, ויכרות בה את ראשו, ויראו הפלשתים כי מת גיבורם, וינוסו. ויקומו אנשי ישראל ויהודה, ויריעו, וירדפו את הפלשתים עד בואכה גיא, ועד שערי עקרון, ויפלו חללי פלשתים בדרך שעריים, ועד גד ועד עקרון, וישובו בני ישראל מדלוק אחרי פלשתים, וישוסו את מחניהם. ויקח דוד את ראש הפלשתי, ויביאהו ירושלים, ואת כליו שם באוהלו. וכראות שאול את דוד יוצא לקראת הפלשתי, אמר אל אבנר שר הצבא, בן מי זה הנער אבנר? ויאמר אבנר, חי נפשך המלך אם ידעתי. ויאמר המלך, שאל אתה, בן מי זה העלם? וחשוב דוד מהכות את הפלשתי, ויקח אותו אבנר, ויביאהו לפני שאול, וראש הפלשתי בידו. ויאמר אליו שאול, בן מי אתה הנער? ויאמר דוד, בן עבדך ישי בית הלחמי.